שעמות משהו ממני משהו ממני ימות בך ימות בך שתמות משהו ממך בי משהו ממך בי ימות איתך ימות איתך כי כולנו כן כולנו כולנו רקמה אנושית אחת חיה הולך מאימנו מה שהוא מת בנו מה שהוא נשאר איתו סבא וסבתא שלי, מצד אימי שתי דמויות משמעותיות מאוד בחיי, הם עיצבו גם את דרך החיים שלי, את ההשקפה, את דרך ההשקפה שלי על החיים בכלל. הם היו באמת, מאחר ואימא שלי הייתה בת יחידה, הם היו מאוד מאוד דומיננטיים בחיים שלנו. אם נדע, אם נדע להשקיף את עצמנו כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה. יש הרבה עניין של מזל. זה גרם להם אחר כך כאילו להבין אחרת את ה... מושג גורל. אנשים מאמינים יגידו לך תודה, שכנראה אלוהים שמר עליהם או משהו כזה. לא, מה הם... נשאר איתו כי כולנו כן כולנו בתוכי הלב נשבר משהו מת